הבית הזה מ-1927, ובשנות ה-90 הוא היה, דיברתי עם השכנים, אמרו שהוא היה מקסים. תבין, מאז הזניחו אותו. מה עם הסיידינג הזה? אפשר להשאיר אותו ורק לתקן? שמה? לא נראה כזה ישן. הסיידינג לא נראה ישן. סביר. רק לתקן. כן, כן. זה דלת מקורית אולי, איך תדע. גם כל המרפסת הזאת, אולי לצבוע אותה. חצר נחמדה, לא? נחמד. יאללה, פרלמנט, פרלמנט, תיסעו עד לפה. מבחינת עצים, דיברתי עם הדייר, אז הוא פה, שכן, אז הוא אמר לי על הנושא של העצים, ש-40 שנה הוא לא נגע בעצים האלה. העיפו אותו עם פוקלוז'ו, הוא הפסיק לשלם. והוא בטח הזניח את הבית, לא עשה כלום. פה אני רוצה לעשות יחידה. כמו של צבי? כמה צריך לעלות לעשות פה כמו אצל צבי כזה שהוא עושה מאחורה? או יש פה חדר, לפתוח את זה אולי, או לעשות חדר שינה וסלון קטן, לעשות Airbnb. יש פה משהו, מוד כן, תשמע, זה נכס מוזנח. הבית הזה למכירה שנתיים. ואתה רואה, יש פה, זה, הרצפה פה לא ישרה, יש פה סדק, אתה רואה את הסדק פה? הסדק הזה בתוך הבית גם כן. זאת אומרת, עשו extension, פה זה extension, וזה כנראה בגלל שאין פה מספיק תמיכה, לא יודע. בגלל זה גם בשביל לקנות אותו עם משכנתה חייבים לשפץ אותו. אתה מבין? הבנק לא נותן. זה לא מגול עדיין. מה? זה... כן, אבל שמע, אתה יודע, מה זה ליביבל? יש לך מערכת חימום, יש לך מים, יש לך חשמל. אתה יודע, לא צריך high-end בשביל זה, אבל פה ספציפית, כנראה זה לא נמכר עד עכשיו, כי הבנק מחייב. כנראה שיש פה משהו רציני, אתה מבין? בגלל שזה רציתי גם שתבוא. סדקים בפאונדיישן. כן, כנראה שיש פה משהו רציני. השכן אמר לי ש... זה לא... השכן אמר לי כל פעם בא קבלן ואז הם ירדו מזה, אתה מבין? כאילו, כנראה שיש פה משהו באינספקשן, שצריך קיר תומך או משהו, אמר. סופורטינג וול חדש. אז בטח הם קיבלו פתאום תג מחיר גבוה. וגם משהו נזילה בבייסמנט, או אולי בעיה במערכות. אני גם רוצה שנבדוק אם החימום פה עובד. הטלפים יש פה נראה לי. אתה מסתכל על היסודות? אני מסתכל מה תומך את כל החלק. זה חדש יחסית. מה זה 4x4? זה 4x4. אוקיי, אני לא יודע מה יש לך שם בפנים, אני רואה את כל האינסוליישן כבר די נגוע קצת. קצת מסריח. באיזשהו שלב עשו פה עבודה. העצים האלה די חדשים. העצים האלה לא ישנו, כן. שאלה אם זה בשנות ה-90 שהיה, או... לא, יותר מאוחר. יותר חדש. כן. מקסימום 6 שנים אחרונות. כן, כנראה שלא היה לו ברירה. תראה גם את המטבח, הוא גם כנראה מאותה תקופה. המטבח החליפו... יש שם נזילה, כן.
הגג הזה נפל עליו ענף, אז החליפו אותו, אני לא יודע אם את הכל או חלק, אבל השכן אמר שהגג הזה חדש, זה ישן, זה ישן, כל שאר הגגות ישנים צריך להחליף אותם. פה יש גג להחליף, 1, 2, 3, 4 מקדימה. עשו פה חיים פעם, אתה רואה ג'קוזי, ענייני. אוכל ג'קוזי. כן. אם הוא עוד מתפקד. זה פרלמנט בג'קוזי. היי. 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 אז אתה רואה פה כל הריצוף הזה להחליף אותו. זה לא חובה, אבל זה... המטבח הזה החליפו אותו מתישהו. המטבח הזה לא ישן. כן. ואתה בטח הכי מטבחים. השאלה מה המטרה של הנכס. מה המטרה של הנכס? אתה רוצה לגור? אני רוצה לגור, כן. אז אני לא חייב בתכלס. דיברתי עם נירית, היא לא כזאת פיקי. סוחרות פה של מכון ליווי. היה פה בטוח משהו. איזה בורדל. זה נראה לי לפתוח כל האלה גם. להעיף את כל הדבר הזה, או את כל העודפים, מה שאפשר לפתוח, לפתוח. פה יש איזה אח, אני לא יודע אם הוא, אולי להחליף אותו לחשמלי. חשמלי כזה. תאורה, לצבוע, בילונות, חלונות, לא יודע. אלה בטח יש ישנים. כן. זה יכול להיות בסדר. צריך לראות אם החימום עובד. בוא נפיל את החימום. כן, כן, בדיוק. אז איך אני מפעיל? למטה? פה. אם אני יכול גם פה לעשות איזה יחידה כמו אצל צבי, זה גם נחמד. יש פה איזה נזילה. אני לא מבין מה זה, חלונות האלה. פה יכול להיות שהיה איזה דייר. לא יודע, יש פה... אולי היה פה איזה מטבחון? היה כמו ארון כזה, אבל למה אני קורא כאן? זהו, כמו חלונות כאלה. פה זה החימום? אבל שמו אותו על אפס, הם לא עושים... כי תשים לב, יש פה מדבקות על הכל, שבטח הבנק שם וינטריישן. אוקטובר 16. שאלה איך בודקים אם זה עובד. אבל בווינטריישן הם משאירים את החימום על נמוך, לא? שלא יקפה. כן, זה סגור, אני מסדר אותו. האמת זה קריטי, אם החימום עובד זה כבר בונוס. ישן? כן. זה נראה יחסית חדש, לא? יש לי אתר שאני יכול לשים את זה בפנים, אתה יכול לדעת בדיוק מתי הוא נקנה. וואלה. יש פה טלפון של החברת חימום. יש פה תאריכים, מה? 93 פרסט. אנחנו צוברות את הגז מעל. ומפה, כן.